מוריי ורבותיי, שבוע טוב. הנושא שאני בחרתי לעסוק בו היום בהגדרת עץ לעניין עורלה ולעניין ברכה קשור לפרשת השבוע בצד אחד, וקשור גם לחודש שבט שבירכנו אותו היום בצד השני. חודש שבט הוא חודש האילן כידוע, או באלף בשבט או בט"ו בשבט, ראש השנה לאילן, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אז זה אחת הסיבות שאני עוסק בהגדרת אילן, אבל זה קשור גם לפרשת השבוע, בגלל שהסנה בוער באש ואיננו קל, והשאלה אם סנה הוא עץ או לא. על פי חלק מן המדרשים, הקדוש ברוך הוא הלך דווקא לאחד העצים הכי פחות מרשימים כדי לגלות שכינתו שם, וכמו שנראה עוד מעט שהראשונים חלוקים בנוגע לסנה אם הוא עץ או לא. טוב, עכשיו זה רק להסביר את הרקע לסיבה שבחרנו את הנושא הזה לעסוק בו היום. אבל עצם הדיון, בואו נגיד ככה, עכשיו נעבור לשפה הלכתית ונבין שהמושג של עץ או מהי הגדרת עץ רלוונטית לכמה וכמה הלכות תחומים בהלכה. התחום המפורסם ביותר שמוכר לכולנו הוא התחום של ביום יום שלנו, לברך בורא פרי העץ או לברך בורא פרי האדמה. האם זה עץ או לא? אם זה פרי העץ, אז בורא פרי העץ. אם זה לא עץ, לכאורה צריך לברך בורא פרי האדמה. לעניין ברכה. לעניין עורלה. כתוב, כי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם עורלתו את פריו, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש יזורים להשם. ובשנה החמישית תאכלו את פריו, להוסיף לכם תבואתו וכו'. כן? גם שם נאמר, ונטעתם כל עץ מאכל. מהו עץ לעניין זה? מה מגדיר עץ לעניין עורלה? שאלה נוספת נוגעת לענייני כלאיים. כידוע, יש אסור לזרוע כלאיים בכרם. דהיינו, אבל אסור לזרוע זרעים. בכרם אסור לזרוע זרעים. פן תקדש המלאה, זרע אשר תזרע ותבואת הכרם. אז זרעים אסור לזרוע בכרם. אבל עצים מותר לזרוע, לנטוע בכרם. מהו הקו המבדיל בין עצים, בין עץ ללא עץ, לגבי השאלה של איסור כלאיים בכרם? הנה, גם לגבי הנקודה הזאת יש דיון. יש עוד דיון לגבי נקודה שהיא בדין במישור דרבנן. כידוע, אסור להשתמש בעץ בשבת שחזל גזרו, ולכן יש שאלה, אבל בזרעים מותר ללכת על דשא בשבת, כן? השאלה מה נקרא עץ ומה לא נקרא עץ לעניין לעניין הדין הזה של גזירת לסמוך על עץ, להישען על עץ וכולי, גם לגבי זה. זה, אבל זה רק כמובן, זה במישור דרבנה. יש עוד נקודה אחת שבה שאלת העץ היא רלוונטית, גם כן בתוך ענייני ברכות, דיברנו על פירות העץ ועל פירות האילן, שמרחים עליהם על פרי העץ, בורא פרי האילן, אבל לפני דקות מספר גם בירכנו את ברכת הבשמים, וגם שם יש ברכת בורא עצי בשמים ויש ברכת בורא עשבי בשמים, והשאלה מהו עץ ומהו עשב לעניין מיני בשמים, גם היא שאלה שבגללה הרמ"א פסק שבגלל שלא תמיד אנחנו יודעים להבחין בין עצי לעשבי, אז מנהג בני אשכנז הוא באמת לברך תמיד בורא מיני בשמים כדי לא להסתבך, כי מיני זה עולה גם על זה וגם על זה, ואז זה הכי פשוט. טוב, על כל פנים, פרסנו פה מרחב מסוים של תחומים שבהם יש משמעות לשאלה הזאת, האם מהו עץ לתחומים השונים. בין השאלות שנדון בהם, זה גם השאלה, האם יש לי הגדרה אחת לכל התחומים. דהיינו, מה שמוגדר עץ, לעניין ברכה יוגדר עץ, לעניין עורלה ולעניין כלאיים וכו', או שאולי כל תחום יש לו הגדרה משלו. למה שנחשוב כך? זה נראה. בין היתר תעסיק אותי לפחות, אותנו תעסיק השאלה, האם ההגדרות האלה הן הגדרות בוטניות גרידה, דהיינו כמו שנראה עוד מעט, רק השאלה היא מה היא מבחינה בוטנית. מהי הגדרה של עץ, זאת אומרת, כשאני מדבר בוטנית, הכוונה בוטנית הלכתית, כן?
מהי ההגדרה הבוטנית שההלכה מכירה אותה, כן? כי הבוטניקה, לא, יכול להיות שיש לבוטניקה הגדרות של עץ או לא, אבל אותי לא מעניינות ההגדרות של איך הבוטניקאים מגדירים עץ מול עשב, אלא איך ההלכה מגדירה, אבל גם ההלכה לוקחת שיקולים בוטניים ועל פיהם היא באה להכריע שאלה האם זה עץ או לא עץ, ואז השאלה היא האם השיקולים בהגדרות ההלכתיות הם שיקולים בוטניים נקיים, רק שיקולים בוטניים, או שיש גם שיקולים נוספים בצד השיקולים הבוטניים, הן בכל התחומים השונים שנראה אותם. טוב, אז זה פחות או יותר הדילמה שאני מדגיש כאן, הצגתי כאן את הבעיה. אז נאמר כך, בנוגע לברכות יש סוגיה מפורשת שדנה בעניין. שאלה גדולה, הפרשנות שלה, כבר כהרגלנו, תמיד, לא תמיד מה שהש"ס אומר, ברור לכולנו. זאת, אבל יש בענייני ברכות שתי סוגיות, גם בסוגיה בדף מם, בברכות, על ענייני פירות ועצי מאכל, מה מוגדר עץ או מה לא מוגדר עץ לעניין ברכת בורא פרי העץ, וגם בסוגיה בברכות מם ג' בעניין... בעניין עצה בסמים ויסבה בסמים, גם שם יש איזושהי הגדרה. עשה יש לנו. בקלעיים, גם כן יש לנו סוגיה, יש תוספתא, יש ירושלמי, עם פערים קטנים ביניהם, אבל יש, גם שם יש לנו סוגיה שעוסקת בהגדרת עץ לעניין זה. ועל פניו ההגדרות לא נראות זהות, זה כבר פתח לבעיה. בענייני אורלה לא מצאנו דיון מפורש בסוגיות. אין דיון מהי הגדרת עץ לענייני אורלה, לא במשניות אורלה ולא בסוגיות. אין דיון מפורש. יש רמזים בסוגיות, כמו שנראה עוד מעט, יש רמזים בסוגיות לאיזה זיקה בין דיני אורלה לדברים אחרים. יש רמזים בסוגיות. אבל אין דיון ישיר בהגדרת עץ לענייני אורלה. טוב, זה מבחינת הסוגיות כאמור, ועכשיו בואו ניגש אל הסוגיה הראשונה, נתחיל בה, היא הסוגיה במסכת ברכות. בסוגיה במסכת ברכות נאמר, בדף מ' עמוד א', בסוף העמוד, היכה מברכינן בורא פרי העץ, היכה דחי שקלת ליל לפירן, איתה לגבזה, והדר מפיק. אבל היכה דחי שקלת ליל לפירן, ליתה לגבזה, והדר מפיק, לא מברכינן עלי בורא פרי העץ, אלא בורא פרי האדמה. ובכן, כבר פה יש לנו, הגמרא אומרת, מתי מברכים בורא פרי העץ? אם בשעה שאתה לוקח את הפרי נשאר הגבזה והדר מפיק שמוציא פירות נוספים, אז בורא פרי העץ. אבל אם כשאתה נוטל את הפרי לא נשאר הגבזה והדר מפיק, אז לא מברכים על בורא פרי העץ אלא בורא פרי האדמה. מהו הגבזה הזה שנשאר או לא נשאר? אם הוא נשאר אז זה בורא פרי העץ, אם הוא לא נשאר זה בורא פרי האדמה. מהו אותו גבזה שעליו מדבר את הסוגיה? ברור לנו שיש פה איזה סימן של האם זה חד שנתי או רב שנתי, זה נתון לנו, כן? זאת אומרת שפה בעץ ודאי זה צריך להיות רב שנתי. אבל הסוגיה לא אומרת כל משהו חד שנתי בורא פרי האדמה, כל משהו רב שנתי בורא פרי העץ. הסוגיה לא אומרת כך. סוגיה אומרת כל מקום שבכל מקרה, כן? גם אם לכאורה, ככה נראה מתוך הסוגיה, תכף נראה אם כולם מסכימים ממה שאני אומר כרגע, אבל באופן פשוט נראה מתוך הסוגיה, שגם אם מדובר בצמח רב שנתי, שנותן פירות כמה פעמים, אבל אם כשנוטלים את הפרי נשאר הגבזה שמוציא את הפירות, אז בורא פרי העץ. אם לא נשאר הגבזה שמוציא את הפירות, אז לא מברכים בורא פרי העץ, אולי אפילו אם זה... רב שנתי. הראש כאן בסימן כף ג' או כף ב', תכף נראה. הראש על הסוגיה הזאת כותב כך בסימן כף ג' ובגמרא כאמר
כל דבר שעושה פירות משנה לשנה נקרא עץ, אבל כל דבר שצריך לזרעו בכל שנה נקרא פרי הארץ. לכאורה הראש מתעלם מן הגבזה שלנו, או לא, לא יודע, הוא יכול להיות שמפרש גבזה בצורה כזאת שזה עונה לו להגדרה הזאת. לכאורה הראש מתעלם מהגבזה, הוא הקריטריון היחיד שלו לעניין, מה הוא? אם זה דבר שנותן פירות גם בשנה הבאה, אז אם זה רב שנתי בורא פרי העץ, אם בשביל שייתן לך פירות בשנה הבאה אתה צריך לזרוע אותו מחדש, זה בורא פרי האדמה. כל דבר שצריך לזרעו בכל שנה נקרא פרי הארץ. הראש ממשיך שם עוד נקודה, אבל זה נראה בהמשך. לכאורה דברי הראש הם ברורים, שאלה רב שנתי מול חד שנתי, איך הוא פירש את הסוגיה הראש שנשאר הגבזה שהאדר מפיק. אין ברירה לכאורה לפי הראש אלא לומר שאם השורש, השגבזה זה השורש, אם השורש נשאר קיים שמסוגל להוציא פירות, אז בורא פרי העץ. אבל אם השורש, ברגע שאתה מוציא את הפירות, אז השורש נרכב ומת ואין לו שום חיים ואתה צריך לזרוע אותו מחדש, לא. בעצם הגבזה זה השורשים של הצמח. אם השורשים של הצמח מסוגלים להוציא עוד מחזור של פירות, אז בורא פרי העץ. אם הם לא מסוגלים להוציא עוד מחזור של פירות, אז זה בורא פרי האדמה. אוקיי, לא הייתי בטוח שאתה רוצה לשאול. בסדר, טוב. אז זה לכאורה הפשט הפשוט. לכאורה אני אומר. אבל, זה הפשט הפשוט, סליחה, של דברי הראש. כך צריך לתת, להבין כנראה את דברי הראש. רש"י כאן במקום אומר, איתה לגבזה, אומר רש"י, גבזה הענף של עץ. אני רוצה להסביר, כן? דברים ידועים, אבל אני מקווה שאתם יודעים. יש שורשים בעץ רגיל, עץ קלאסי, יש לו שורשים באדמה, השורשים האלה מוציאים גזע של העץ, מן הגזע יוצאים ענפים, על הענפים האלה, כן, צמוחים עלים וגם פירות, מובן? אז יש לנו שורש, גזע, ענפים. שאלה מה זה הגבזה? כבר ראינו שהראש מדבר על גבזה, מה היה גבזה לפי הראש? כנראה השורשים עצמם, זה מה שמעניין אותו. האם יש, השורש נשאר או השורש לא נשאר? מה הדין, לפי רש"י יוצא שצריך שהענף יישאר. אם נשאר הענף, דהיינו, אם רק הגזע נשאר, ובשנה הבאה יצמחו ענפים חדשים מן הגזע, ויוציאו פירות. אם כל פעם שמוציאים פירות, כל הענפים נופלים, ונשאר רק הגזע, זה לדעת רש"י עדיין מברכים בורא פרי האדמה. רק אם הענף נשאר, מברכים בורא פרי העץ. כך לכאורה נראה מדברי רש"י. השיטה הזאת שאמרנו כרגע, היא גם דברים שכותב, כותבים בשם רב חי גאון, הרדבז כותב בשם רב חי גאון, לא יודע, תכף נראה, כתבתי לעצמי את הרדבז, שנייה, לא כתבתי, אז הרדבז בתשובה בחלק ג' סימן תו תו קוף סמכבב, מביא את הדברים הללו בשם רב חי גאון, שכדי שיחשב אילן צריך שגם הענפים לא ינבלו משנה לשנה, שהענף יישאר, כמו שרש"י אומר, לדעתי זה גם משתמע מרש"י כאמור, שהגבזה זה הענף של העץ. כמובן ראינו עד כה את שתי שיטות הקצה. השיטה שאומרת שכל צמח שהוא רב שנתי, שיטת הראש, שכל צמח שהוא רב שנתי, וממילא לשיטתו כנראה שהגבזה זה השורש, כן? והשיטה של רש"י ורב חי גאון, שנמצאת ב...
בצד השני, בקצה השני, שצריך שגם הענף יישאר. זאת אומרת, במקום שבו נשאר רק הגזע של העץ, וכל הענפים נבנים מחדש כל שנה, זה לדעתם לא נחשב עץ לעניין ברכה לפחות, ואז על זה מברכים בורא פרי האדמה. רק אם הענף נשאר, אז מברכים בורא פרי העץ. שיטה שלישית, אנחנו מוצאים בשם הגאונים, רבים מביאים את השיטה הזאת בשם הגאונים, נראה את השיטה הזאת, המורדכי מביא שיטה כזאת בסימן קוף למד א', כתב בשיבות הגאונים, כותב המורדכי, אני קורא, כתב בתשובות הגאונים, כל אילן דייבש בסיטבה, וחלו גבזה וטרפה לגמרי בחורף, והדר פרה משורשיו, מברכין על פירותיו בורא פרי האדמה. אומרים הגאונים, אם מה שנשאר זה רק השורשים, שהם מצמיחים גזע חדש, אז מברכים בורא פרי האדמה. דהיינו בסיטואציה שהראש מדבר עליה, שלדעתו מברכים בורא פרי העץ, לדעת הגאונים מברכים בורא פרי האדמה. כן? אם נשארים רק השורשים שמהם, והדר פרה משורשיו, אחר כך מתפתח מן השורשים, מתפתח גזע חדש וכו', מברכים על פירותה בורא פרי האדמה. וכל היכא דאישק ללפירה, איתה לגבזה, והדר פיר, מפיק פירה, זהו פרי העץ. זאת אומרת, אם נשאר הגזע שממנו מוציאים אחר כך ענפים, אז זה בורא פרי העץ. שיטת הגאונים היא בעצם שיטת ביניים, לכאורה בין השיטות האלה. אני מדגיש שיש ראשונים ויש מן האחרונים שמחברים את שיטת הגאונים עם רב הייגאון ועם רשי וכולי, ויוצרים כאן רק שתי שיטות, דהיינו שהפער הוא רק האם זה רב שנתי מול חד שנתי, שזה שיטת הראש, או כל דבר שהוא רב שנתי ויש חלוקה באמצע. אז אם יש חלוקה באמצע, השאלה היא רק אם השורשים נשארים או נשאר משהו מעבר לשורשים, או גזע או ענפים. לפי הדיוק שאני מדייק כאן, יכול להיות שיש הבדל בין התפיסה של הגאונים שאם נשאר הגזע זה עדיין אפשר לברך בורא פרי העץ, אם נשאר רק השורש מברכים בורא פרי האדמה, בעוד שלפי שיטת רש"י גם נשאר הגזע לא מספיק, צריך שישארו גם הענפים, ורק אז מברכים בורא פרי העץ, ופחות מזה מברכים בורא פרי האדמה. טוב, כאמור, הצגתי כאן את שלוש השיטות העיקריות בנוגע לסוגיה הזאת במסכת ברכות. בעקבות הסוגיה במסכת ברכות, כן, ראשונים אומרים שכל מה שגדל על הסנה, זה הסנה שלנו, לא יודע איזה סנה שלנו, אני לא יודע, כן, אם זה הסנה של פרשת שמות או לא, אבל הסנה זה סוג של שיח קוצני, כן, זה מיני עתד, ככה קוראים להם, והשאלה אם זה עץ או לא עץ, התוספות למשל כאן אומרים, איתה לגבזה באדר אתה, מהכה נראה דטוטים ופריזיש ובונטונש, לא יודע מה זה, וכיוצא בהן, צריכים לברך עליהם בורא פרי העץ, שהרי דרך העץ תתקיים ימים רבים, וכיל שקיל הפרי בשנה זו, אדר אתה פרי באותו העץ עצמו. מי הוא הרב רבי מנחם, הביא ראיה מירושלמי דמסכת כלאיים, דמברכים על כל מיני דעתד בורא פרי האדמה, דאמר אתם, הגין ואת הדין מן אילן הן, ואינם כלאיים בקרם, ופריך ואתניה אלו הן מיני דשאים, הקונדס ואתד, ומשנה תמן לברכה ואחה לכלאיים. אלמה לעניין ברכה מיני דשאינו. הנה כבר הירושלמי, מבואה הירושלמי שמחלק בין כלאיים לבין, בין ללכות כלאיים ללכות ברכות, וזה כבר נותן לנו איזשהו פתח שאולי ננסה להבין ממנו משהו. טוב. אז כאמור, יש לנו עד כה סוגיה במסכת ברכות, שנחלקו בה גאונים וראשונים בשאלה מה בדיוק עולה מן הסוגיה הזו. בצד המחלוקת הזאת שיש לנו בבבלי, יש גם תוספתא. ובתוספתא נאמר כך. כך אומרת התוספתא בכלאיים. אני לא בטוח שיש פה עוד שנייה. כאן לא שמו אותה, טוב, אני כתובה אצלי, אני אקרא אותה מכאן.
הקנים והחגין והוורד והתדין מן אילן ואינן כלאיים בכרם. זה הכלל. התוספת בכלאיים נותנת כלל. כל המוציא עליו מעיקרו, הרי זה ירק. וכל שאין מוציא עליו מעיקרו, הרי זה אילן. אם העלים יוצאים מן העיקר, בהבנה הפשוטה העיקר זה השורש, אם מהשורש יוצאים עלים, הרי זה ירק. וכל שאין מוציא עליו מעיקרו, אם מן העיקר, מן השורש, לא יוצאים עלים, אלא מה יוצא מן השורש? גזע. והוא, הגזע מוציא את העלים, לא השורש מוציא את העלים, אלא הגזע מוציא את העלים, הרי זה אילן. משהו דומה לזה יש לנו בירושלמי, בסוף פרק ה' של מסכת כלאיים, כתוב שם כך, תנא רבי חננא בר פפא, עת שהוא עולה מגזעו מן אילן, זאת אומרת שאם מהשורשים יוצא גזע והעלים יוצאים מן הגזע זה מן אילן, ועת משורשיו, אבל אם העלים מתחילים לצאת ישר מן השורשים, מן ירק. אם כך, יש לנו כאן לכאורה הגדרה שונה. השאלה כאן לפי התוספתא בירושלמי בכלאיים, לפחות לגבי כלאיים, השאלה שעולה כאן היא האם בעצם אם זה מין ירק או מין אילן, ונשים לב להגדרה שכאן, ההגדרה היא בעצם באה לומר לנו, הרי מהו ההבדל המהותי לכאורה בין עץ לבין אילן? נעזוב כרגע את שיטת, את מה שראינו בבבלי. לרגע נעזוב את זה, מיד נחזור לראות איך שני הדברים האלה מתחברים זה עם זה. ננסה לבדוק את זה. אבל לפני שאני בודק, אני שואל את עצמי, בואו נהיה עממיים לרגע, נהיה אנשים פשוטים לרגע. בסדר, ננסה להבין, אם נשאל ילד קטן, מה ההבדל בין עץ לבין ירק? נדמה שזו הנקודה המרכזית. שהירק ישר מן השורשים, כן? יוצא הפרי, יוצאים העלים שמוצאים את הפירות, כן? בעץ, זה קודם כל מהשורשים צומח איזה גזע רציני. תמיד מה זה עץ בתפיסה שלנו? שיש שורשים באדמה, מהם יוצא איזה גזע. עכשיו מהגזע יוצאים ענפים ושם יוצאים פירות. יש איזשהו דבר שמתווך בין האדמה לבין הפרי. שזה העץ הזה שמתווך בין האדמה לבין הפרי. עכשיו לא כל העצים הם עצים קלאסיים. כן, כולנו יודעים יש לנו עצים קלאסיים. אבל יש עצים שהם לא בדיוק עצים קלאסיים, לא, אין איזה גזע ראשי, רגיל וכו'. אפילו הגפן היא לא בדיוק עץ רגיל. יש, כשמדלים את הגפן ניתן לראות בעצם גם בגזע של העץ, של הגפן, גם שם ברור, גפן זה ודאי עץ, כולנו זה, אני מקווה שאין אף אחד ויכוח על הנקודה הזאת. כן? אבל גם שם, זה בגלל שהגפן בדרך כלל נוהגת להסתרך על האדמה, אז היא לא לגמרי, אבל גם שם, עקרונית, ודאי כשמדלים אותה, רואים אותה, גם בלי להדלות אותה, יש את הגזע שממנו אחר כך עושים ענפים, ממנו עושים הפירות. התוספת בכלאיים בעצם עומדת על הנקודה הזאת. האם הענפים או העלים יוצאים ישר מן השורש, או שיוצא מהגזע, שיש גזע שמוציא. השאלה היא מה יחס בין ההגדרה הזאת תוספתא בירושלמי דכלאיים נותנים לנו, לבין ההגדרה של אותה סוגיה במסכת ברכות לעניין ברכת בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, אם דכי שקלת לפרא, איתה לגבזה דהדר מפיק, או ליתה לגבזה דהדר מפיק, איך הדברים האלה מתחברים. נתחיל עם הראש שהתחלנו בו, אני רוצה שנשים לב למה שהוא אומר לנו. אומר הראש, אחרי שהוא אמר את המשפט שלו, כל דבר שעושה פירות משנה לשנה נקרא עץ, אבל כל דבר שצריך לזורעו בכל שנה נקרא פרי הארץ. אומר הראש,
ועוד אומר סימן אחר בתוספתא, כל שמוצאים עליו מעיקרו עשבו, הוא מברך עליו בורא פרי האדמה. זה כמובן בתוספתא לא כתוב מברך עליו בורא פרי האדמה, בתוספתא יש רק הגדרה לעניין כלאיים, זה כבר הראש מתרגם אותה להלכות ברכות, אבל זה לא משנה כרגע. כל שמוציא עליו מעיקרו עשבו, וכל שמוציא עליו מענפיו אילנו. ולא פרש הראש, מה היחס בין שני הדברים? הוא אמנם אומר זה סימן אחר, אבל כנראה שהוא סבור שיש התאמה בין שני הסימנים. כי הוא לא אומר והלכתה כמו X או הלכתה כמו Y. הוא לא רוצה לחלק בין הלכות ברכות להלכות כלאיים. מה שנכון להלכות כלאיים נכון להלכות ברכות. כך לכאורה מדבריו יוצא. הוא רוצה להגיד ששתי הגדרה אחת יש גם לכל התחומים. אלא מהי? שאחרי שהוא אומר שיש הגדרה אחת לכל התחומים, הוא אומר שבסוגייתנו כתובה הגדרה א', בתוספת הכתובה נותנים סימן אחר, משמע ממנו שאין מחלוקת. הוא מבין כנראה שמה שמוציא עליו מעיקרו הוא חד שנתי, מה שמוציא עליו מגזעו הוא רב שנתי, וממילא אין כאן מחלוקת. אולי זה מה שהוא סובר. לא יודע. אבל אני לא רואה שהוא רואה מתח בין הדברים, ואני לא רואה שעל פניו לכאורה הוא טוען, הוא סובר שהסוגיה הבבלית של הלכות ברכות אומרת לנו חד שנתי מול רב שנתי. הסוגיה בכלאיים לא מדברת איתי על חד שנתי ורב שנתי, היא מדברת איתי על תופעה בוטנית, מאיפה יוצאים הענפים, מאיפה יוצאים העלים, האם העלים יוצאים מהשורש או יוצאים מהגזע. זה מה שסוגיה שם אומרת. איך שני הדברים האלה מתחברים, אני לא יודע. אבל אולי הראש סבור שהם, והיו לאחדים בידיך. שזה דבר אחד. אין לי הסבר אחר, אני רק מצביע על הקושי, אבל מהראש נראה ששני הדברים האלה, למרות שזה סימן אחר, זה בעצם עולה בקנה אחד, זה עולה לאותו הדבר. כך יוצא מהראש. אף על פי שעל פניו נראה שמדובר בשני דברים שונים. טוב, מול זה, מול הדברים הללו, יש דברים שכותב הראה, רבינו אהרון הלוי, בחידושיו לברכות. הראה כותב כך, גם הוא מתלבט בדיוק בנקודה הזאת, ואומר הראה כך, כן, אומר הראה, ולעניין פרי העץ פרשינן בגמרם דכל היכא דאישא קלטלי לפיירא משתייר אילנה להפוקי פיירה לשטח חריטה, נשאר האילן, ונדמה לי שהכוונה נשאר האילן, מה הכוונה? הגזע לדעתי, מה? נשאר העת, נשאר הגזע, ככה נראה לי שזה הפירוש. אז אם נשאר האילן להפוקי פיירה לשטח חריטה, השיב אילן. והיא לא חשיב אילן, ולא מרחים עלי בורא פרי העץ. ואף על פי אומר הראה, שלעניין כלאיים שנינו בהם כלל אחר, ששנו שם בתוספתא, כל שמוציא אלין מעצו, הרי זה אילן, משורשיו הרי זה ירק, התם הוא לעניין גופי איקה לחשובי ירק או לא, אבל עניין פריו היא לחשוב פרי עץ או לא, אין למדינותו אלא מכלל זה. מהלך ראשון שמציע הראה, שיש חילוק בין הלכות ברכות להלכות כלאיים. הלכות ברכות, אני אנסח את זה בשפה ככה תמציתית, מה בסיס החילוק שהוא נותן בין הלכות ברכות להלכות כלאיים. בהלכות כלאיים הפוקוס שלי הוא העץ. אני צריך להגדיר מהו עץ, מהו לא, מה לא נקרא עץ.
בהלכות ברכות הפוקוס שלי הוא לא העץ אלא הפרי, ואני מסתכל על הפרי. וכך הוא אומר, בהלכות כלאיים מה שמעניין אותי זה העץ. מה עץ? מה זה נקרא עץ? עץ, אומר הריאה, זה שכשמוצאים עלים מהגזע, דהיינו, השאלה היא כמו שאמרנו קודם, האם זה אדמה, האדמה, האם האדמה מוציאה את היבול, או שהעץ מוציא את היבול, כן? ולכן זה תלוי מאיפה יוצאים העלים, האם העלים יוצאים מהשורש, או העלים יוצאים מן הגזע. זו הגדרת עץ לעניין כלאי. האם יש תיווך של הגזע בין האדמה לבין הענפים? האם יש תיווך של הגזע או אין תיווך של הגזע? אם יש תיווך של הגזע זה עץ, אם אין תיווך של הגזע זה ירק. זאת הגדרה לעניין כלאיים. אומר הריאה לעניין ברכות, לא זאת השאלה. לעניין ברכות, מה שחשוב האם להגיד, האם הפרי הוא פרי העץ או לא? אז כאן אומר הריאה, שמה שחשוב זה אם נשאר אותה הגדרה של מסכת ברכות. האם כשאני כותף את הפרי נשאר העץ להוציא פירות, אז זה נקרא פרי העץ. אם לא נשאר העץ ויוצא, אפילו אם הפרי אחר כך יצא עוד פעם מהגזע, אבל אם לא נשאר האילן, אלא שכל העץ, כל העסק מתמוטט וצומח עץ חדש, כמו שיש לנו בבננות לפעמים אחרי שניים או שלושה מחזורים, אז כל הגזע מת לגמרי ויוצא עוד פעם איזשהו גזע חדש, כן? וצומח מחדש, זה יכול להיות שעל זה לא מברכים בורא פרי העץ, אלא בורא פרי האדמה. למה שלגבי פירות העץ זה יהיה שונה לגבי הברכה? אני חושב שכאן צריך להגיד דבר אחד חשוב. בהלכות ברכות, אני לא משוכנע שההגדרה הבוטנית היא ההגדרה היחידה שאפשרית. כי בהלכות ברכות, ההבדל בין בורא פרי העץ לבורא פרי האדמה, כרוך גם, הרי כולנו יודעים, וזאת ההלכה שנפסקה גם, שאם אדם ברך על פרי העץ, בורא פרי האדמה, יוצא ידי חובה. כי גם פרי העץ, פרי האדמה הוא, סך הכל זה הכל יוצא מן האדמה. הפוך, לא. כן, על פרי האדמה אם תברך בורא פרי העץ, לא, אבל על פרי העץ, אם תברך בורא פרי האדמה, יצאת. אז מה הרעיון של בורא פרי העץ? שם הרעיון של בורא פרי העץ זה מבטא גם חשיבות של האילן, או שהחשיבות נקבעת על פי הרב שנתיות מול החד שנתיות, כמו שדיברנו קודם, או שמדובר פה באמת בצמח שיש לו איזושהי חשיבות, ויכול להיות שכל זמן שהגזע נשאר כל הזמן, והוא כל פעם מוציא פירות, זה מעניק לעץ את חשיבותו. ולכן יכול להיות שזה השיקול בהלכות ברכות אל מול השיקול בהלכות כלאיים. אבל כל זה רק מהלך אחד של הריאה. הריאה מוסיף. אינמה. יש דרך נוספת. אינמה, אומר הריאה, אפשר דחד המילתא הוא בעדהי. זה לא שתי הגדרות שונות, אלא שתיהן עולות בקנה אחד. שתי הגדרות הן בעצם הגדרה אחת. ואחי כאמרינן, כל שמתייבש בימות הגשמים וחוזר ומוציא עלין בעצו בימות החמה, הרי זה אילן. ואם מתייבש בימות הגשמים ומוציא עלין משורשיו בימות החמה, הרי זה ירק, והוא עניין אחד לגמרי עם כלל זה, וכן עיקר וברור. זאת אומרת, מסקנת הריאה היא שאין פה שתי הגדרות, יש פה רק הגדרה אחת. דהיינו, ההגדרה היא האם האילן מתייבש בימות הקיץ, כן? וחוזר וצומח עוד פעם מן השורש, כן? זה נחשב ירק, הן לברכה, הן לכלאיים. ואם הגזע נשאר, הוא לא מתייבש, אז, והגזע הזה הוא זה שמוציא את העלים בקיץ, כן? אז זה נחשב אילן, הן לכלאיים, הן לברכות. טוב, בכל פנים, מסקנת הריאה היא
שההגדרה היא שמספיק שישאר האילן, הגזע, אם הוא נשאר בקיץ, אז הוא עץ גם לברכות וגם לכלאיים. אבל נזכור שלפחות הריאה כבר העלה ספק, שמה יש לנו כאן שתי הגדרות שונות בין אילן לבין בין כלאיים לבין הלכות ברכות. טוב, בשיטה מקובצת במסכת ברכות כותב שם כך, אמר רב נחמן בר יצחק רב יהודאי, וכיוון דסתם לנתן הקוותי כמה לנהכם, ואמרינן, לעניין פירות האילן, דכל אחד דכי שקלת לפירה, משתייר אילנה והדר מפיק פירה חשיב אילן, דכל אחד דכי שקלת לפירה לא שייר אילנה, לא מברכים בורא פרי העץ. שוב, הדעה הקלאסית היא הדעה, היא דעת הביניים, שהגזע צריך להישאר. כן, זאת הדעה הקלאסית בהסבר הסוגיה במסכת ברכות, אותה תפיסה שהביאה מרדכי בשם הגאונים, דהיינו לא הראש מצד אחד בקצה הזה ולא רב היי גאון ורשי בצד השני שצריך להישאר הענף, אלא מספיק שישאר הגזע. זה לכאורה ההבנה הפשוטה שיש כאן. ודווקא לעניין פריו אי קלח שובי פרי העץ או לא הווה היי כללה, אבל לעניין כלאיים איקה לחשוב הירק או אילן, דין אחרינה יתלעו. כאן באה לשיטה מקובצת למסכת ברכות, ולא ברור שזה מה שנקרא שיטה מקובצת למסכת ברכות, האם זה באמת שיטה מקובצת למסכת ברכות. תסתכלו ברטבה שיצא על מסכת ברכות, שבעצם זה השיטה מקובצת, שיש שאלה של הזיהוי, מי כתב את הדבר הזה, זה לא משנה לנו כרגע, אבל לפחות מה שכתוב שם, הוא שיש חלוקה ברורה בין הגדר של אילן לענייני כלאיים לגדר של אילן לענייני ברכות. הוא אומר לענייני כלאיים, מה שחשוב לנו האם מוציא עלים משורשיו או מוציא עליו מגזעו, כמו שיש לנו בתוספתא של כלאיים בירושלמי של כלאיים. לעניין ברכות השאלה אם יש לי גזע שנשאר והוא זה שמוציא פירות, אם הגזע נשאר שמוציא פירות זה יחשב פרי לעניין ברכת בורא פרי העץ. טוב, אז כאמור בינתיים יש לנו מחלוקת בין הראשונים, א' בהגדרה של אילן לענייני ברכת בורא פרי העץ, מתי מברכים בורא פרי העץ, ויש לזה נפקמינות לכמה עצים שונים, כל מיני פירות שיש לנו עליהם ספק, בננה שמברכים עליה היום בפועל בורא פרי אדמה, יש על אננס שמברכים עליו בורא פרי אדמה, אני לא מזכיר כרגע עדיין את הפפאיה ואת הפסיפלורה, כל אלה יש להם כנראה עוד נתונים שצריך להכניס לתוך התמונה שעוד מעט נדון בהם בעניין הזה. אז זה שאלה אחת. יש שאלה גם של מיני העתדים, שכל דברים ש צומחים במיני התדים למיניהם, שגם שם זה לא בדיוק עץ, זה כל בארץ, יש פחות, יש היום יותר גידולים כאלה, זה לא, שימו לב, זה לא תותי עץ, יש מי שמכיר עצי תות, אז זה עץ גמור, עץ תות ממש, זה עץ גמור, שם זה עץ במובן הקלאסי של עץ, מכירים עצי תותים, עצים, צריך להיזהר שם לאכול אותם, הם הרבה פעמים מטולאים, צריך לאכול אותם צריך זהירות גדולה. טוב, אבל זה לא כאן המקום כרגע לדון בסוגיה הזאת. אבל יש כל הגידולים האלה שמה שנקרא היום בשם הכולל פירות יער. כן? אוכמניות, דומדמניות, דובדבנים, לא דובדבנים, דובדבנים אנחנו זה. אבל האוכמניות, הפטל, יש תותי יער וכל כל אלה גדלים בדרך כלל כל מיני שיחים קוצניים שהם באמת נמצאים בתפר שבין עץ לבין איזה שם שיח קוצני. כן, זה מה שבעלי התוספות שחיו באירופה, באזורים האלה של אירופה, באמת יש בשפע של גידולים כאלה, ועליהם קמו הדיונים, האם נברך עליהם בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, מכלל ספק לא יצאנו, והם כנראה נתונים בתוך הוויכוח הזה, שהשורש הם ודאי רב שנתיים, אבל שם כנראה שהגזע לא נשאר, שם כנראה שזה ודאי לא נשאר עם הענפים, אבל גם יכול להיות שגם הגזע לא נשאר, והכל בעצם צומח מחדש, והשאלה אם לתת לזה דין
של פרי העץ או לא, לפי הראש ודאי זה פרי העץ, כיוון שזה רב שנתי זה ודאי פרי העץ, לפי ראשונים אחרים יש כאן דיון בשאלה הזאת. אז זה לגבי הסוגיה בברכות. לגבי היחס בין כלאיים לבין ברכות, ראינו מחלוקת בין הראשונים, האם דיני ברכות ודיני כלאיים חדם, או שברכות וכלאיים יש לחלק ביניהם. כבר ראינו בירושלמי שיש נקודה אחת שמחלקת ביניהם, מה שהתוספות בדף מ' הביאו את הירושלמי הזה שמחלק, שלעניין ברכה הדין שונה מאשר לעניין במיני עתד. אבל יכול להיות, השאלה אם החלוקה של הירושלמי בין הלכות ברכות להלכות כלאיים, האם היא חלוקה בוטנית, כפי שמשתמע אולי מהכיוון שהריאה רצה להציע, כן? שהחלוקה בין הלכות ברכות להלכות כלאיים תהיה חלוקה בוטנית, שבהלכות ברכות מה שמעניין אותי, האם יש כאן גזע שמוציא את הפרי או לא, בעוד שבדיני כלאיים השאלה מאיפה יוצאים הענפים, האם יוצאים מהגזע או יוצאים מהשורש, אבל שתיהם זה הגדרות בוטניות ביסודן. האם זאת החלוקה של הירושלמי, או שאפשר להציע שהחלוקה של הירושלמי שמיני עתד, בגלל שהם שיחים קוצניים, כן? אז חשיבותם היא לא גדולה, אז הפגם הוא פגם בחשיבות, ולכן לא מברכים בורא פרי העץ על דברים כאלה. כן? שעל מיני התד, הסימה שעל מיני התד מברכים בורא פרי האדמה, זה לא בגלל שבוטנית הם לא עץ, אלא בגלל שאולי בוטנית הם עץ. אבל מבחינת חשיבותם הם לא חשובים, ולכן מברכים עליהם בורא פרי האדמה. יכול להיות זאת הסיבה. זה מה שאני אמרתי לכם כבר קודם, בתחילת הדברים אמרתי שאנחנו תמיד צריכים לחשוב האם השיקולים הם רק שיקולים בוטניים, או שבהלכה יש לנו גם מערכת שיקולים נוספת. ולגבי ברכות בהחלט יש מקום לדון עד כמה רק השיקול הבוטני הוא הרלוונטי. בכלאיים מסתבר שהשיקול הבוטני, כי זה שאלה של עץ מול ירק, זאת שאלה בוטנית לכאורה ביסודה, אז מסתבר ששם רק השיקול הבוטני יפעל. האם בברכות גם כן רק שיקול בוטני פועל או לא? אז פה אני אומר, גם באלה, בדעות אלה שמחלקות בין כלאיים לבין ברכות, יכול להיות שהחילוק בין כלאיים לבין ברכות הוא עדיין במסגרת הבוטנית, כפי שמשתמע מדברי הראה בדרכו הראשונה, כשהוא מציע חלוקה כזאת, הוא מציע חלוקה בוטנית בין ברכות לבין כלאיים, או שמה מה שאני מציע כרגע שיכול להיות שבהגדרה בוטנית אין חילוק בין ברכות לכלאיים, החילוק הוא רק בשאלה של החשיבות, שיכול להיות שמיני עתד שהם שיחים קוצניים אולי לא מעניקים לפרי מספיק חשיבות כדי לזכות אותו בברכת בורא פרי העץ, אלא בורא פרי האדמה. טוב, עד כאן בנוגע לברכות ולכלאיים. מה קורה באורלה? מה הדין באורלה? אז בואו קודם כל נדון בשאלה העקרונית, אחר כך נלך לסוגיות. עקרונית, מה נהיה לכם יותר סביר? אם, בואו נניח, נתחיל ככה מהדברים הפשוטים. אם כלאיים וברכות זה תחת אותה כותרת, תחת אותה הגדרה, לכאורה מסתבר שגם אורלה תהיה בתוך החבילה הזאת. קשה להגיד שכלאיים וברכות מצד אחד אל אורלה מצד שני. זה אני מתקשה לומר משהו כזה. אבל אם כלאיים הם ערוץ אחד וברכות הם ערוץ שתיים, כן? השאלה איפה נמצא אורלה? ואיפה נראה לכם שאורלה תימצא? מה? לכאורה עם כלאיים. כי אורלה וכלאיים זה ענייני בוטניקה, ברכות וכולי, זה עניין אחר. אבל לפי הריאה, שגם, לפי אותה שיטה בריאה, שגם אם אני אומר שאורלה וכלאיים הם, שגם אם אני אומר שכלאיים וברכות הם שני ערוצים, אבל שני ערוצים הם ערוצים בוטניים. שמתם לב, זוכרים מה אמר הריאה? הריאה לימד אותנו שבכלאיים מעניין אותי העץ, ובברכות מעניין אותי הפרי. השאלה, מה מעניין אותי באורלה? אתם מבינים? כי דיני אורלה חלים על הפרי ולא על העץ. וראתם אורלתו את פריו. אז אולי אורלה צריכים להיות דומה דווקא לברכות. כך ראיתי ש... הרב גולדברג, עליו השלום, הרב אברהם גולדברג, נדמה לי אברהם, נכון? שנייה.
שלו, טעיתי. כן. הוא היה רבה של כפר פינס הרבה שנים, הוא מן המומחים הגדולים לענייני הארץ ומצוותיה, ובספרו הארץ ומצוותיה, כן, הוא טוען שנראה לו יותר שאורלה צריכה להיות יותר קרובה לזה. בגלל שדין אורלה הוא על הפרי, אז נראה לו שאורלה צריכה להיות יותר קרובה לברכות מאשר לקלעי. כך הוא אומר. הנה. הגדרת עץ בדין אורלה, כך הוא כותב, אני מצטט את דבריו. האם הבחנה כעץ לעניין ברכה בכלאיים נחשב אותו מין עץ לגבי דין אורלה? הבאנו סברה על פי הירושלמי, דפרי לחוד והעץ לחוד. זה מה, הוא לא מביא את הראייה, אני הבאתי לכם כאן את הראייה, שהוא מסביר ככה את הירושלמי, שיש חלוקה בין ההסתכלות על העץ לבין ההסתכלות על הפרי. ולכאורה לגבי דין אורלה כמו לעניין ברכה, עלינו להתחשב יותר עם הפרי מאשר עם העץ. הרי דין אורלה חל על הפרי. ואם הפרי הוגדר כפרי האדמה, אולי אינו חל דין אורלה על עץ כזה. אף שלגבי כלאיים בקרם נחשב כעץ. אבל כאמור הוא מעלה את הספק הזה. לעניות דעתי, לא נכון לומר כך. נראה לי יותר פשוט והרבה יותר ברור שאם תהיה זיקה, הזיקה תהיה בין כלאיים לבין אורלה, ולא בין כלאיים לבין ברכות, כי בברכות נראה לי בבירור, כן? שגם אם יש שם שיקולים בוטניים, השיקולים הבוטניים הם לא שיקולים בלעדיים. הם שיקולים שלענייני ברכות נכנסים גם שיקולים אחרים, כן? מה חז"ל תקנו עליו את ברכת בורא פרי העץ או לא. זאת אומרת, אני יכול להבין מי שאומר שההגדרה היא אחידה. יש דעות כאלה, יש כיוונים כאלה, ואגב זה כיוון מאוד דומיננטי בפוסקים. עוד מעט אני אראה לכם את המקרים הבעייתיים. כן, אני אשתדל לעמוד בזמן, אבל נראה עוד מעט את המקרים הבעייתיים. במקרים הבעייתיים נראה שהפוסקים באמת חותכים. שם אני כבר קצת, לעניות דעתי לפחות, חושב שיש מקום להסתייג מן ההכרעה החותכת הזאת. תכף נדבר עליה עוד דקה או שתיים, אני רק רוצה למצות את הדיון שלנו כרגע, לפני שניגש למקרים הבעייתיים. אז אני אומר שלדעתי יותר נכון שאורה וכלאיים שייכים לתחום אחד, וברכות בהגדרה זה עולם אחר, כך נראה לי יותר סביר. והדברים האלה יש להם בסיס, כן? גם בסוגיה בברכות אצלנו בדף למדבב. בסוגיה ברכות דף למדבב נאמר כך. הגמרא אומרת שם כך. בגמרא שם דרה בדינו של הצלף, שיש לו גם קפריסים, גם אביונות, לא חשוב, וגם תמרות. אני לא כרגע נעסוק בכל המרכיבים של הצלף ובברכותיו וכו'. אבל בין היתר אומרת שם הגמרא ככה. דתנן, צלף, בית שמאי אומרים כלאיים בקרן, ובית הלל אומרים אין כלאיים בקרן. אלו ואלו מודים שחייב באורלה. אז יש מחלוקת האם זה כלאיים בכרם או לא. אם זה כלאיים בכרם, זה זרע, זה ירק. אם זה לא כלאיים בכרם, אז זה אילן. אבל אלו ואלו מודים שחייב באורלה, אז אומר שזה עץ. אומרת הגמרא, הגוף הקשיא. אמרת, הצלב בית שמאי אומרים כלאיים בכרם, על מאמין ירק הוא. והדרת, אלו ואלו מודים שחייבים באורלה, על מאמין אילן הוא. אומרת הגמרא לא, מה התשובה שיכולה הגמרא להגיד? מה היא קושיה? זה עולה וזה כלאיים, נכון? הגמרא לא עונה כך, מה עונה הגמרא? הלא קשיא, בית שמאי ספוקה מספקה להו, ועבדי הכה לחומרה והכה לחומרה. אומרת הגמרא, זה בית שמאי מסופקים, זאת אומרת ברור לשס שהגדרת אילן לאורלה ולכלאיים היא הגדרה אחת. מה שאילן לאורלה הוא אילן לכלאיים, מה שירק לאורלה הוא ירק לכלאיים. כך ברור בשס. בשס בכלל לא עולה אופציה אחרת, שאולי יש כאן הגדרות שונות. השס קובע קביעה ברורה, שמה של עץ לפה, עץ לשם.
וזה מה שמסתבר לי מאוד. לכן נראה לי שגם אם נרצה לחלק בין כלאיים לבין ברכות, עולה תהיה בצד של כלאיים ולא בצד של ברכות. טוב. רק שנייה אחת. נעזוב את זה כרגע, בוא נלך ישר ל... רק שנייה אחת. טוב. אני בא עכשיו אל המינים הבעייתיים, אל המינים המסופקים. ויש עליהם דיונים ארוכים בשעס, באחרונים, דנו הרבה במינים מסוימים שאני רוצה להקדיש להם קצת כמה דקות לנסות לעיין בטיבם של אותם מינים. אני מתכוון בעיקר, אני אזכיר כאן שני מינים עיקריים שאני רוצה לדון בהם. זה החצילים. אנחנו אוכלים חצילים, נכון? אוכלים. אני יודע, לפעמים אוכלים חצילים, כן? ועל זה יש דיונים רחבים בפוסקים, האם מותר לאכול חצילים? תכף נדבר. וגם על הפפאיה, יש גם פסיפלורה, יש הרבה מאוד מינים כאלה. בוא נסביר קצת בתמצית מה קורה שם. החציל הוא קודם כל הוא רב שנתי. מה זה רב שנתי? הוא גדל, יש לו מין שיח שגדל קצת לגובה לפעמים, והוא נותן פירות כמה שנים. יותר משנה אחת, שלוש, ארבע שנים, ואחר כך הוא מת. שאלה מה טבעו של עץ כזה. הפפאיה גם כן יש לה משהו דומה, אני אתן... יש פה תיאור, אז אני אקרא לכם את התיאור. הצמח נראה כעץ, ישנו גזע עולה לגובה, כשישה מטר בערך, וגם מתפתח לרוחב ובעובי, גדל ישר ואינו מפוצל, כלומר מוציא ענפים בכמה מקומות, אבל הענפים אינם מסועפים כרגיל, על הענפים מתפרצים עלים, פריחה ופירות. התפתחות העץ היא מהירה. אחרי מספר חודשים לשתילה, מתחילה הפריחה, ובאזורים החמים מניב פרי כעשרה חודשים לשתילתו. באזורים פחות חמים הוא מניב פרי כעבור 18 חודש. במטעים נהוג לגדלו משלוש עד חמש שנים. זאת אומרת, אורך חיים עד חמש שנים ותו לא. יש במקרים בודדים שהוא מחזיק מעמד כשש, שבע שנים. כשהעץ גדל, נעשה גזע נבוב וחלול, ואף הענפים כך, אז העץ מתחיל להתרוקן והולך לעולמו. טוב, ובכן, מה דינו? זאת, הפפאיה היא שאלה חדשה יותר, החציל היא שאלה עתיקת יומין, כבר נשאלה לפני כמה מאות שנים, ודנו בהם. אז בתחילה הפוסקים שעסקו בזה חיו בחוץ לארץ. אז בחוץ לארץ הבעיה הייתה פחות חמורה עם חצילים. למה? כי יש כלל בחוץ לארץ, ספק עורלה בחוץ לארץ מותר. אתם לומדים עכשיו מסכת קידושין, נכון? בסוף הפרק הראשון, למדתם את סוף הפרק הראשון עם כל המצוות התלויות בארץ. אז שם גם למדנו שספק עורלה בחוץ לארץ מותר, נכון? אז לכן אין בעיה, אם יש לך ספק האם חציל נוהג בו דין אורלה או לא נוהג בו דין אורלה, כי אם הוא עץ ונוהג בו דין אורלה, אז אסור לאכול חצילים. כי חצילים כל אורך ימיהם הוא שלוש, ארבע שנים, אין יותר. אז, אבל בחוץ לארץ נהגו לאכול חצילים, אז פוסקים שנהגו לאכול חצילים חשבו בגלל ספק אורלה. אבל נדמה לי שזה היה הראשון שהגיע לארץ וראה שאוכלים חצילים בארץ, וזה הפליא אותו, זה היה סבו של מרן החידה,
הרב אברהם אזולאי, שהיה הסבא של מרן החידה, כן? והוא ראה שאוכלים חצילים בארץ ישראל. בחוץ הארץ מילא עוד אפשר, זה ספק עולה, אבל בארץ ישראל, ספק עולה בארץ ישראל, אסור, ספק הדאורייתא. ואז התעוררה השאלה, מה עושים עם חצילים? מותר לאכול אותם או אסור? באותה השאלה מתעוררת גם בנוגע לפפאיה. וכאן יש תשובות רבות של פוסקים. הרדב"ז כתב שכל פרי, כל עץ שנותן פרי בשנה הראשונה לגידולו, הוא לא עץ, אין לו דין עץ. וכיוון שהחציל נותן פרי בשנה הראשונה לנטיעתו, זה לא עץ. אם זה לא עץ, לא נוהגים בו דיני עורלה. זאת הסברה שנתן הרדב"ז למשל. זאת שאלה, כי יש לזה נפקויות. השאלה ההגדרה הזאת, לכאורה, למה זה כך? מה ההיגיון של לתת הגדרה כזאת? נדמה לי שכולנו יודעים שאחד ההבדלים בין עצים לבין ירק, זאת השאלה של מה שנקרא היום בשפת העולם הסיפוק המיידי. בירקות זה סיפוק מיידי, אתה זורע ירק אתה מקבל מהשאר, באילן אתה נוטע, זה לוקח זמן, נכון? הדוגמה הקלאסית שחז"ל מצביעים על כך, ואצל הרב קוק במגד ירחים זה הפך להיות גם המוטיב המרכזי של חודש שבט, איך הוא אומר שם, חשק נטיעת האילנות נובע מחפץ הטבעת הדורות הבאים, בא לביטוי בעוצמתו, פה אני כבר שכחתי את המילה המדויקת, שאומר שם, מובלט בתוקפו בעץ החרוב, נדמה לי כך הוא אומר, כן? חשק נטיעת האילנות, כן, שנובע מחפץ הטבעת הדורות הבאים. זאת אומרת, מי שנוטע אילנות, הוא רוצה להטיב עם העתיד, הוא לא רוצה להטיב עם עצמו. מובלט בתוקפו בעץ החרוב שנותן פירות רק ל-70 שנה, כולנו מכירים את הסיפור התלמודי על חוני המעגל וכו' וכו'. טוב, על כל פנים יכול להיות שבאמת זה חלק מהעניין, שעץ זה משהו שנוטעים, ובאמת, וכך מסביר הרמב"ן בפירוש התורה, למה שלוש שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל? כי באמת, גם אם עץ נותן פירות בשלוש שנים הראשונות, הפירות האלה הם לא לגמרי בטבעם, יש בהם, הם לא טובים למאכל מספיק, ולכן התורה באמת אוסרת אותם, כן? ובאופן טבעי, אם עץ לא נותן פירות בשנה הראשונה, ולא בשנה השנייה וכו'. ולכן אם זה נותן פירות בשנה הראשונה, אומר הרדב"ז, זה סימן לכך שזה לא עץ. זה לא, אולי זה אפילו לא סיבה, אלא זה סימן שזה לא עץ, אבל עדיין, אם אתה מדבר עם הגדרות בוטניות, איתה לגב זל, איתה לגב זל, תדון בזה, או תדון אם יוצאים משורשיו ומוציאים מעליו, גם את זה יש לך הגדרות, אתה לא הולך פה, אתה פה נותן איזה מין הגדרה אחרת. יכול להיות באמת, כך יוצא, שאולי ניתן לתת הגדרות אחרות להגדרת עץ, כן? זה הגדרה נוספת, גם אם יש לך עץ שהוא מוגדר כעץ, כן? אז אם הוא נותן פירות בשנה הראשונה, זה לא מוגדר כעץ, זה מפקיע אותו משם עץ, כי לא לעץ כזה התכוונה התורה. יש משהו דומה לזה בירושלמי, כשהירושלמי אומר את הסימן הזה, אז שואל מה עם כרוב, כי כרוב לפי ההגדרות של הירושלמי, האם זה יוצא מהגזע או יוצא מהשורש, הכרוב יוצא מהגזע, אז זה כרוב לכאורה מן אילן, וכולנו יודעים שהכרוב מברכים על הבורא פרי האדמה, וכרוב הוא ירק, הוא לא עץ. אומר הירושלמי, זה רק במינים המסופקים, זאת אומרת, יש מינים שאובייקטיבית אתה יודע אם עץ או לא עץ. זאת אומרת, ההגדרות עוזרות רק למינים המסופקים. יש מינים שאתה יודע אובייקטיבית האם עץ או לא עץ, וכלוב, כולם יודעים שהוא ירק, לכן לא אכפת, אל תבדוק אותו בהגדרות. יש דברים שלא בודקים אותם במגדירים הבוטנים, אלא מגדירים אותם על פי התבונה, על פי מה שמקובל אצל בני אדם. זה כמובן פותח פתח, מה מקובל אצל בני אדם, מה זה להיות מקובל, מה, על איזה מין אנחנו יכולים להיות בטוחים, איזה מין לא בטוחים. על כרוב כולם היו בטוחים, בסדר, פתרו את הבעיה של כרוב, איך אנחנו פותרים את הבעיה של חציל, מה נותן לנו איזה ביטחון, האם חציל הוא יותר כזה או כזה, אין לנו שום מושג. על כל פנים הרדב"ז אומר שכל דבר שנותן פירות בשנה הראשונה, כן, אז הוא לא עץ לעניין זה. בפפאיה, כאמור, יש דיון נוסף בפוסקים, בהקשר הזה, ודנים בו. וכאן
בין היתר, נדמה לי שגם על החציל החזון איש אומר את זה, החזון איש אומר שכל פרי, שכל עץ שנותן פירות 3 או 4 שנים, ואחר כך הוא מת, לא נוהגים בו דיני עורלה. וההסבר שלו הוא, לא ייתכן שיהיה פרי שהתורה אוסרת אותו לאכול. זאת לא הגדרה משום כיוון. אין לנו הגדרות כאלה, פרי שהתורה לא אוסרת אותו. אבל נדמה לי שמשמעות דבריו היא כזאת. כתוב בתורה, כי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים להשם, ובשנה החמישית תאכלו את פריו, לא אוסיף לכם תבואתו. בעצם מה אומרת התורה? התורה באה ואומרת לנו, אתה נוטע עצים, עצים כל מהותם זה שהם נותנים פירות ארוכי טווח, הם מבחינת המשמעות שלהם, הם נותנים פירות לזמן ארוך. מה התורה ואומרת? אותו עץ שנותן פירות לזמן ארוך, 3 שנים ראשונות יהיה ערלים. בשנה הרביעית יש נטע רווי, כל פריו קודש הילולים להשם. בשנה החמישית, אז מהשנה הזאת ואילך, תאכלו את פריו להוסיף לכם תבואתו לכל השנים שיבואו אחר כך. זה מה שהתורה אומרת. כן? אומר החזון איש, אם אני מבין נכון אותו, אומר החזון איש שהמשמעות של זה היא שרק פרי, שיש לך לגביו בשנה החמישית, תוסיפו, תאכלו את פריו, להוסיף לכם תבואתו, אז חלים עליו כל הדינים המוקדמים האלה. שוב, מה שאני אמרתי לכם בתחילת השיעור, כשאמרתי שיכול להיות שלא תמיד ההגדרות תהיינה הגדרות בוטניות, יכול להיות שמבחינת ההגדרות הבוטניות, הפפאיה הוא עץ לגמרי, כן? ואם הוא עץ לגמרי, אז יכול להיות שצריכים לנהוג בו דיני עורלה, ויש כאלה שאמרו שנוהגים בו דיני עורלה, ויש כאלה שאמרו שעדיף לא לאכול פפאיה, כן? אגב, פפאיה מחוץ לארץ אפשר לאכול, כי ספק עולה מחוץ לארץ מותה. עומדים לפני ט"ו בשבט, יש כל מיני פפאיות יבשות שמביאים. בדרך כלל לא כדאי לאכול פירות חוץ לארץ בט"ו בשבט. אם כבר לאכול, לאכול פירות ארץ ישראל. לא תהנים מטורקיה, אלא לאכול תהנים מארץ ישראל אם יש. כן? ולאכול פירות ארץ ישראל. אבל מי שעושה לאכול פפאיה, מי שאוהב פפאיה, כדאי יותר לאכול מחוץ לארץ שם, לפחות היא ודאי מותרת. מזאת שבגדלה בארץ יש עליה ספקות. כן? אבל העיקר להלכה, כך הכריעו הרבה מאוד פוסקים, שמותר לאכול פפאיה. כן? לגבי הברכה נחלקו בזה, ותכף אני אגיד משהו לגבי הברכה. אבל הסיבה שבגללה לא נוהגים בדיני עורלה כאמור, זה מן הסיבה הזאת של כל עץ, כל מה שהתורה אמרה, ש3 שנים ילכם ערלים לא יאכל, זה עץ שיש לו אורך זמן. כן? הטבת הדורות הבאים, בלשונו של הרב קוק. כן? עץ שיש לו בתפיסה הבסיסית שלו הטבת הדורות הבאים, דהיינו, בשנה החמישית תאכלו את פריו להוסיף לכם תבואתו, על עץ כזה נאמרו דיני עורלה, על עצים אחרים לא נאמרו דיני עורלה. ומן המבט הזה אני חושב שגם אם לגבי עורלה אני אומר שאין לו דיני עורלה, כן? אני לא בטוח שזה נכון לגבי כלאיים. יכול להיות שלגבי כלאיים הוא יחשב עץ, כן? רק כיוון שזה לכולה לגבי כלאיים, כן? שאני אתן לו דין עץ ולהגיד שהוא לא כלאיים בקרם, זה כבר גם לא צורך כזה גדול ללכת דווקא לטוע את הפפאיה על יד הקרם. אפשר לטוע אותו במקומות אחרים, לכן פה זאת לא שאלה שאני צריך כרגע ללכת ולהכריע בזה, אבל באופן עקרוני נראה לי שלגבי כלאיים יש לו דין עץ. ככה נראה לי, גם אם לגבי עורלה אני לא נותן לו דין עץ, לגבי כלאיים אני חושב שנותנים לו דין עץ. כי כל מה שאני לא נותן לו דין עץ לגבי עורלה זה לא בגלל שהוא לא באמת עץ, אלא שהוא עץ, אלא זה לא עץ שהתורה אמרה עליו 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים להשם. וממילא לפחות לגבי דיני ברכות נראה לי שעל פפאיה יש לברך בורא פרי העץ. גם אם הוא לא נוהגים בו דיני עורלה. שוב, כי לא נוהגים בו דיני עורלה לא בגלל שהוא לא עץ. הרב עובדיה פוסק שפפאיה מותר, הוא נותן לו דין ירק, בגלל השיקולים ששקלנו כאן, כן? אבל הוא אומר, ברכים עליו בורא פרי האדמה. שוב, גם כאן אני לא, ברור, גם אם ברכתו העץ וברך עליו האדמה יצא. אין לנו כאן ויכוח עקרוני. אבל אני הודעתי, שאלת בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה היא שאלה שהיא לא חייבת להיות דווקא תלויה בשאלה של מה אני פוסק לגבי עורלה.
כי שאלת בורא פרי, רצונו פרי אדמה, צריכה להיות לגבי חשיבות הפרי. כן? וחשיבות הפרי ייתכן ששוב, אותם פירות של של הפפאיה, פסיפלורה, אותם פירות, אם הם פירות חשובים, כן? אז אפשר לברך עליהם בורא פרי העץ, זה שלא נוהגים בהם דיני עולה, זה סיבה אחרת. לא חייבים למצוא איזה קו רציף ומאחד בין שני הדברים הללו. שוב, אבל אני לא באתי כאן היום להכריע, באתי רק להציף את השאלות, שנדע, הפוסקים חרוקים כמעט על כל מילימטר בדברים האלה, ניסיתי כאן להציף את ההגדרות השונות, היסודות השונים. שוב, את עניות דעתי אמרתי, לדעתי אני חושב שלמשל פפאיה, פסיפלורה, אני הייתי מברך עליהם בורא פרי העץ, ולא נוהג בהם דיני עורלה, כן? כך נראה לי סביר, אבל שתדעו שיש, שהפוסקים מעדיפים, מה זה הפוסקים? הרב עובדיה, זה מה שאני יודע כרגע, בדרך כלל מעדיף פסיקה אחידה. הרב ליושיב יעדיף גם כן פסיקה אחידה לחומרה, מספק, כל דבר ספק. אז הוא, הוא מעדיף שלא לאכול פסיפלורה בפפאיה, כי בגלל שזה ספק, אז הוא אוסר אותם מספק נדמה לי. וכמובן, אם זה מחוץ לארץ, אז תברך על זה בורא פרי האדמה, כי מספק. אז תברך בורא פרי האדמה, זה יותר טוב, כן? אבל המנהג בארץ היום יש כבר גידולים, מטעים של פפאיה, מטעים גדולים של פפאיה וגם של פסיפלורה, כן? יש הרבה מטעים ארץ ישראלים והנוהג הוא להתיר, ואני חושב שיש מקום להכריע כהכרעה הזאת. לגבי הברכה, כאמור יש מחלוקת, אמרתי את נטיית ליבי, אבל תזכרו שיש פוסקים שמברכים בורא פרי האדמה. עד כאן.